מרכז היזמות שבצפת הוקם בשנת 2011 בשיתוף של רשת עמל ועמותת יוניסטרים. הוא המרכז הראשון מסוגו בארץ. מדי שנה מתקבלים למרכז היזמות כ-25 חניכים הטובים ביותר. בחירת החניכים נעשית בקפידה רבה וכוללת 3 שלבים. שאלון אישי, מרכז הערכה ורעיון אישי עם התלמיד. מרכז היזמות פועל בתחום אחד מרכזי ובשני עוגנים נוספים. התחום המרכזי הוא תחום היזמות העסקית שאותו מובילה עמותת יוניסטרים. במהלך לומדים איך להכיר ולהתמודד עם עולם העסקים. שלום, אני מיראל, דוברת ויחצנית חברת Update Universe. חברת Update Universe הוקמה בשנת 2012, ובמהלך השנה הציבה לעצמה כמה מטרות עיקריות. אמינות, רווחיות וחתירה למצוינות. הלייפסטיק הוא מוצר עזר לחולי הפסוריאזיס, הבאים לטיפול פוטותרפי, בעזרת קרני השמש, שבים המלח. פסוריאזיס היא מחלת אור כרונית, המתבטאת בנגעים אדומים על פני האור. הלייפסטיק היא מדבקה המדביקים בסמוך לנגע, המשנה את צבעה ברגע שהחשיפה לשמש הופכת למספקת, ושוב כאשר החשיפה לשמש הופכת למסוכנת. את סקרי השוק ערכנו במכון לחולי פסוריאזיס שבים המלח. תבינו, 60% מכלל הנשאלים ציינו שהם מסתמכים על תחושה בלבד בחשיפה לשמש. דבר עלול לגרום לכוויות, הזדקנות האור ואף לסרטן האור. בנוסף לכך, 84% ציינו שהם יקנו את הלייפסטיק. הוא גם קיבל תגובות חיוביות מרופא אור ומדוקטור מרקו הררי, מנהל מכון DMS שבים המלח. אני שי לוי, חניך שנה ג' במרכז היזמות של בצפת. מרכז היזמות של בצפת הוקם בשנת 2011, ובמסגרת התוכנית הוקמה החברה העסקית שלנו, חברת ניו קיין. שאיתה הומצא סלייס טייפ, דבק סלוטאפ שבכל כמה סנטימטרים יהיו בו קווי חיתוך כמו בסיטת נייר הטואלט. הסלייס טייפ הגיע במארזים של 3 יחידות באורכי חיתוך שונים. כלומר יהיו בו פסי חיתוך בכל 3, 5 ו-8 סנטימטרים. אתם בטח שואלים את עצמכם איך הגענו למסקנה שיש צורך בסלייס טייפ. אז כמו בכל מיזם מסכים מצליח, יצאנו לסקרי שוק וגענו למסקנה שיש צורך אמיתי למוצר. הסלייס טייפ חדשני, חסכוני, בטיחותי לילדים ואינו דורש שימוש בעזרים נוספים כמו שיניים, מספריים, התקן לחיתוך סלוטאפ שיכולים להיות מאוד יקרים ואף מאוד מסוכנים. הסלייסטאפ שימושי, קל מאוד לחיתוך, בניגוד לסלוטאפ רגיל. האורגנים הנוספים הם אורגן התקשורת ואורגן הביו-רפואה. באורגן התקשורת מתנסים החניכים בצילום, עריכה ותכנון פניות טלוויזיה באולפני טופליין שבקריית שמונה. אני ארין חדת, חניכת שנה ב' במרכז יזמות וסמנכלית חברת Update Universe. במסגרת המרכז יזמות הקמנו את חברת Update Universe שתכננה ליצור שירות ששמו עמל משדרת. עמל משדרת הינו אתר אינטרנטי שמרכז בתוכו שיעורים ריאליים כמו פיזיקה, מתמטיקה לפי נושא ותאריך לצורך עבודה עצמית של התלמיד בהכנה למבחנים. כמו כל חברה עסקית יצאנו לסקר שוק בקרב תלמידי בית ספר וגילינו שקיים צורך בשירות זה. חלק מהתלמידים שהשתתפו בסקר ציינו שעמל משדרת יכולה להחליף מורים פרטיים. כעת אנו בתהליכי הכנה של צילומים הראשוניים והצבנו הדמיה לאתר שיופיע בקרוב באתר בית ספר. מרכז היזמות הפך בשבילנו גם לבית חם שאנחנו באים אליו גם בשעות הפנויות וגם אחרי ימי לימודים. אני אור, מנהלת מרכז היזמות. אנחנו מתחילים עכשיו שנה שלישית. כיף להסתכל מהצד על ילדים שהגיעו הנה קטנים, קצת מבולבלים, ולראות אותם הופכים לאנשים צעירים, מאוד אינטליגנטים, בעלי יוזמות, ילדים חושבים, ילדים אכפתיים. אני חושבת שגם ברמה החברתית בתוך הכיתות דברים משתנים, אני מקבלת כל מיני פידבקים ממורות ומורים בבית ספר. דינמיקה המתרחשת בתוך הקבוצה מאוד מעניינת, מאוד חיובית. אני רואה כיצד התבגרו הילדים תוך שנתיים האלה, ועכשיו אני שומעת את השפה שלהם, זה שפה של אנשי יזמות, זה השפה של אנשי תעשייה, זה מדהים לראות איך ילדים בפרויקט הזה צמחו והתפתחו והפכו להיות הרבה יותר בוגרים מאשר כל ילד בגיל הזה. כשאני נזכר לפני 3 שנים בטקס המרגש שבו חנכנו את מרכז היזמות, מרכז שעורך דין רביד דום, מנכ"ל רשת עמל, יזמה והובילה, פורץ דרך, אני שומע את הילדים, אני מתרגש לראות לאן הם מגיעים, אני מביט באופק הזה שממתין להם, ואני סבור שבאמת מכאן, מתוך בית הספר, מתוך קבוצת עמל, יצאו המדענים, החוקרים, היזמים האמיתיים של החברה הישראלית, ומכאן לדעתי גבולו השמיים. אז שיהיה לכולנו בהצלחה.